פרשת השבוע, פרשת בשלח, מתחיל בפסוק, פרשה מתחילה בפסוק, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם באותה מלחמה ושבו מצרימה. התורה מספרת לנו שבשעה שעם ישראל יצא ממצרים, יש דרך קצרה, שלושה ימים, עם ישראל יכל להגיע לארץ ישראל, זה נקרא דרך ארץ פלישתים. למעשה הולכים לאורך רצועת החוף, הדרך היא מאוד קצרה, נוחה, ועם ישראל היה יכול להגיע תוך שלושה ימים, היה יכול להגיע כבר לארץ ישראל. והפסוק אומר, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. המילה לא נחם, רש"י כותב, מה זה לא נחם? הכוונה לא הניגם. לא הניג את עם ישראל ללכת בדרך הזאת. כי בשעה שעם ישראל הלכו במדבר, הם הלכו, היה ביום עמוד הענן, בלילה עמוד האש, היו הולכים על פי עמוד הענן ועמוד האש. לא, הם לא קבעו לאן ללכת, אלא הקדוש ברוך הוא הניג אותם כל ה-40 שנה את המסלול הליכה. שואלים, כל המפרשים, כבר חזל, מדרש רבה, הרש"י, התוספות ועוד, כל המפרשים שואלים בעצם את השאלה, מדוע באמת הקדוש ברוך הוא לא הניג אותם בדרך קרובה? רש"י אומר שהיו רואים מלחמה ועדיין עם ישראל לא היה מוכן למלחמה. נזכור, אחרי 210 שנים של גלות מצרים, היו רגילים להיות עבדים במצרים, לא אנשי מלחמה, לא רגילים למציאות של ניסיון של קרבות. לכן הקדוש ברוך הוא העדיף לסובב אותם במדבר כדי שיהיו מוכנים לקראת המלחמות שעתידות להיות בארץ ישראל. אבל רש"י אומר, הרבה פירושים יש לפסוק הזה. כי התורה שלנו, ברוך השם, 70 פנים לתורה, 4 מישורים, פשט, רמז, דרש, סוד, שבכל אחד יש 70 פירושים. לכן, יש בתורה יש הרבה מאוד פירושים. המדרש אומר פירוש אחר ממה שרש"י מביא. שלא בגלל פחד המלחמה הקדוש ברוך הוא לא הביא אותם, אלא מסיבות אחרות. הפירוש של המדרש מובא בספר שנקרא פרי הארץ, שחיבר אותו רבי מנחם מנדל ממיטבסק, שהיה מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', שהיה גדול החסידות אחרי הבעל שם טוב. והפרי הארץ מסביר בספרו על הפרשה שלנו, אומר סיבה אחרת לגמרי, על פי מדרש חז"ל. אומר, באמת, אם עם ישראל היו מגיעים לארץ מיד, היו כובשים את הארץ בקל ובנוח, ואז כל אחד מקים את ביתו, והיה מתקיים בעם ישראל איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. ברוך השם, הכל בסדר. ואת זה לא רצה הקדוש ברוך הוא. מדוע לא רצה הקדוש ברוך הוא את זה? אומר פרי הארץ, שבשעה שעם ישראל היו במצרים, וינחו עם ישראל מהעבודה קשה, והיזקו אל השם, ותעל שבעתם אל השם, עם ישראל צעק לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילותם של ישראל. מתאבל לתפילותם של צדיקים, ועמך צדיקים כולם. הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות שלנו. ויש בו יסוד מאוד גדול, אומר פרי הארץ. שמהיסוד הזה נלמד הרבה דברים לעניין שלנו. בשעה שהאדם, בשעה שהכל נוח לנו, ברוך השם, יש פרנסה בשפע, האישה בסדר, הילדים בסדר, הציון הכי נמוך שמביאים מהמבחן זה 90, וזה בדיעבד, כי בלכתחילה הם מביאים 95, 98 ו-100, והשכנים רגועים, והבית מסודר ונוח, ויש חצר ויש מרפסת, בוודאי אדם שהוא אדם שהוא מאמין, ירא שמיים, הוא יתפלל שחרית, מנחה, ערבית, הוא ילמד תורה, יהיה לו את כל הסדרים, ברוך השם. אבל אומר פרי הארץ, אבל התפילה זה כבר לא אותה תפילה. התפילה שבאה מעם ישראל, מהאדם, בשעה שאנחנו נמצאים במצוקה, בצמצום, בהסתר פנים, בהתמודדויות עם קשיים, זה תפילות אחרות לגמרי. והקדוש ברוך הוא העביר את עם ישראל 40 שנה במדבר, עם כל הניסיונות והקשיים וההתמודדויות והאיסורים והמלחמות, וכל מה שעבר על עם ישראל ב-40 שנה, אומר פרי הארץ, רק בשביל דבר אחד, שעם ישראל ירכשו את מידת התפילה מעומק הלב. כי ברגע שנוח לנו וטוב לנו, אנחנו לא מתפללים מעומק הלב. ברגע שאנחנו עוברים צמצום, אנחנו מתפללים מעומק הלב. והקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילות האלה שלנו שבאים מעומק הלב. כי כל מציאות העולם זה לעניין של התפילה. זה להביא אותנו לנקודה הפנימית שאנחנו צועקים ומתפללים לקדוש ברוך הוא מעומק הלב. לכן, על פי זה גם נבין יסוד מאוד גדול.
כתוב, חז"ל אומרים, האבות והאימהות היו עקרים, אברהם ושרה היו עקרים, יצחק ורבקה היו עקרים, רחל הייתה עקרה, האימא היחידה שילדה בלי בעיות זה לאה, אבל בכל שאר האימהות היו עקרות. ושואלים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא הפך את הצדיקים הכי גדולים בהיסטוריה של העולם, האבות והאימהות הקדושות, מדוע הוא עושה אותם עקרים? מה הסיבה? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. הקדוש ברוך הוא התאבל לתפילה של אברהם ושרה, של יצחק ורבקה, של רחל. לכאורה, זה התשובה של חז"ל, שאומרים, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. לכאורה, יש פה שאלה. אברהם ושרה זה השכינה, שרה זה השכינה ממש. אברהם זה הצדיק הכי גדול, ראש ואב האמונה בבריאה ובעולם. האם האבות והאימהות לא היו מתפללים אם הם לא היו עקרים? וכי אם שרה הייתה יולדת בגיל יותר צעיר את יצחק, היא לא הייתה מתפללת כל הזמן על יצחק, ובכלל, וכי יעלה על הדעת שהאבות והאימהות לא התפללו? ודאי שהם התפללו, ודאי שהאבות והאימהות התפללו. אז למה אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא מתאבל לצדיקים, לתפילתם של צדיקים? מכיוון שלא דומה תפילה שבאה ממצוקה לתפילה שבאה מתוך נחת ושלווה. וכל מה שאנחנו עוברים בעולם הזה זה לרכוש את המידה הזאת. זה הסוד של 42 מסעות שעשו עם ישראל במדבר, והבעל שם טוב אומר על זה, על 42 מסעות, הוא אומר כל יהודי עובר בימי חייו 42 מסעות. זה הטלטולים הנפשיים והרוחניים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, וכל זה בשביל מה? לרכוש את מידת התפילה. אבל אם כך, אז לכאורה תמיד נצטרך להיות בלחץ, תמיד נצטרך להיות במצוקה. אומר פרי הארץ, לא. יש זמן שגם אם כבר יש שלווה לאדם, הוא כבר קנה את התפילה ואת הצעקה מעומק הלב, בכל כך פנימיות של הלב, שהוא כבר תמיד יצעק לקדוש ברוך הוא. מסופר על פרי הארץ בעצמו, מסופר סיפור מעניין, הוא בעצמו סיפר את הסיפור הזה, שרבי מנחם מנדל מיטבסק, שכתב את הספר פרי הארץ, הוא למעשה עמד בראש העלייה החסידית הראשונה לעולם, לארץ ישראל. הוא עמד בראש העלייה הראשונה לארץ ישראל של החסידות. אז כ-400 איש עלו, זה היה בשנת תקוף למד וב, לפני 246 שנה, פרי הארץ עלה עם קבוצה של 400 חסידים לארץ ישראל. והוא מספר סיפור מעניין שקרה לו בשעה שהוא היה על הים. כמו שאנחנו יודעים, האוניות של אז זה לא האוניות של היום, זה לא אותו דבר. ובאונייה שפרי הארץ עלה לארץ, היה חתיכת עץ, דף, זה נקרא דף של עץ, שבלט מחוץ לסיפון. ועל הדף של העץ הזה לא היה שום מעקה. יום אחד פרי הארץ היה בעל השגות וקדושה מאוד מאוד גדולה. הוא התהלך על הסיפון נקרא בשרפי קודש, מאוד דבוק בתפילה, במחשבות של תורה וקדושה, והוא התהלך הלוך ושוב על הסיפון. הוא לא שם לב, פרי הארץ לא שם לב, תוך כדי הליכה שהוא עלה לדף עץ הזה. הדף עץ הזה היה בסך הכל בגודל של כמה מטרים על כמה מטרים, 5 מטר על 5 מטר, ואז אין שם שום מעקה, שום דבר לאחוז. ופרי הארץ מאוד נבהל, הוא התעורר, התעשת, והוא ראה שאם יהיה איזה גל, תנועה קטנה של הספינה, הוא מתהפך והוא לא יודע לשחות. ואז לרגע הוא נבהל. אבל דרכם של הצדיקים, גם כשהם נבהלים, גם כשהם עוברים איזו חוויה רגשית חזקה, מיד הם מתעוררים ושואלים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? מה השם רוצה ממני? ופרי הארץ מספר שבאותו רגע שהוא היה על הדף עץ, הוא מיד התעורר ושאל, למה הקדוש ברוך הוא הביא אותי על הדף עץ הזה? ואז הוא הבין יסוד מאוד גדול. הוא אמר שאז התברר לו פירוש חדש לאחד מהברכות של ברכות השחר. אומר, אני עכשיו על הדף עץ, אני נבהל, אני תלוי בחסדי שמיים. תנועה קטנה של האונייה, אני מיד נופל. כשאני בבית, ובאים אליי תלמידים וחסידים, ואני אומר דברי תורה, ואני מתפלל איתם ביחד, אנחנו עושים שירה בציבור בשבת, כל הקדושה, אני הולך בבית, האם אני מרגיש שאני תלוי באותו רגע בחסדי שמיים? לא, הארץ מאוד יציבה, הקרקע מאוד יציבה. אמר פרי הארץ, באותו רגע נפל במחשבתו פירוש על הברכה שאנחנו אומרים בבוקר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, רוקה הארץ על המים.
אומר, מה זה? מה זה רוק הארץ על המים? הארץ שלנו תלויה על, על מים, על בלימה. אם הקדוש ברוך הוא לא מחזיק אותנו, לא מקיים אותנו כל שנייה ושנייה, ברגע אחד אנחנו יכולים ליפול. ברוחניות, בגשמיות וכן הלאה. אומר, אמר פרי הארץ, קניתי אז שמה השגה חדשה. מהי השגה חדשה? כמו שאני נמצא על הדף עץ הזה, ואני תלוי בין שמיים לארץ, ואם הקדוש ברוך הוא עכשיו לא עושה לי ניסים ושומר עליי, וחס ושלום אני ברגע אחד נופל, למעשה זה תמיד ככה. זה תמיד הנקודה הזאת. אמר פרי הארץ, זה הסוד של 40 שנה שהיו עם ישראל במדבר. כל מה שעובר עלינו זה שנקנה קשר פנימי עמוק עם הקדוש ברוך הוא. בלי המצוקות, הצמצומים, הקשיים, ההתמודדויות שאנחנו מתמודדים בחיים, אנחנו לא נקנה את הקשר הזה. כל אדם חייב, מהצדיק הגדול ביותר ועד האדם הפשוט ביותר, צריך לעבור את כל מה שאנחנו עוברים. זה נקרא, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אז מה עושים בארץ של תוהו ובוהו? זה התוהו ובוהו של החיים שלנו וחושך, כל מיני חשכים שעוברים עלינו. מה העצה? רוח אלוהים מרחפת על פני המים. לתפוס את הנקודה שנקראת רוח אלוהים מרחפת על פני המים, זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך תפילה ואמונה וצעקת הלב אל הקדוש ברוך הוא מכל מה שעובר עלינו. על ידי זה אנחנו זוכים להמשיך את רוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה הפסוק שאחרי זה? זה פסוק שני בתורה. מה הפסוק השלישי? ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ואז מתחיל האור להאיר לאדם. לכן זה אנחנו לומדים בתחילת הפרשה, שהלא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. הוא לא רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה את ה-42 מסעות, את ה-40 שנה במדבר, את כל הקשיים וכל ההתמודדויות שעוברות אלינו, אבל שנדע כלל ויסוד גדול. מה שאנחנו קונים במלחמות האלה זה קניין נצחי. זה הולך איתנו לנצח נצחים. לא ל-100 שנה, לא ל-200 שנה, לא למיליון שנה, לא למיליארד שנה. לנצח נצחים הולך איתנו כל דקה. כל התמודדות שאנחנו מתמודדים פה בעולם היא עולה למעלה, והיא בעצם תהיה השכר והתענוג והעונג הנצחי של כל נשמות ישראל מייחלים ומצפים. בפרשה מסופר על הניסיונות ועל ההתמודדות שהיה לעם ישראל על שפת ים סוף. כידוע, ופרעה הקריב, הוא רדף אחרי עם ישראל עם צבא חזק מאוד, ועם ישראל לא יכולים להילחם, זה לא היה עם של לוחמים, והפחד היה מאוד מאוד גדול. כמו כן, אומרים חז"ל, באמת מידת הדין מאוד כתרגה על עם ישראל באותו יום, ואמרה לקדוש ברוך הוא, למה אתה בוקע את הים לעם ישראל ואתה מטביע את המצרים? הרי אלו ואלו עובדי עבודה זרה. מכיוון כשעם ישראל היה במצרים, היה שקוע ב-49 שערי תאומה של עבודה זרה, ועמידת הדין כתרגה על עם ישראל בגלל זה. וכשעם ישראל ראו את המצרים רוטפים אחריהם, כתוב, ויראו מאוד, כלומר פחדו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל השם. ובאו בטענה למשה, ויאמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו? למה הוצאת אותנו ממצרים? מרוב הפחד התבלבלו. מה עשה משה רבנו הצדיק שיש מידת הדין? מה יעשה משה רבנו? משה רבנו התפלל אל הקדוש ברוך הוא, ואז כשהוא התפלל אל הקדוש ברוך הוא, כתוב בפרשה, ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. זה לא זמן של צעקות עכשיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא אתה עת להאריך בתפילה, דבר לבני ישראל וישאו. על הפנייה הזאת של הקדוש ברוך הוא למשה, שאומר לו זה לא זמן של תפילה, שואל אור החיים הקדוש שאלה. אומר, הרי מידת הדין מקטרגת, יש המצרים רוטפים אחרי עם ישראל, לעם ישראל אין מה לעשות כרגע, עדיין הים לא נפקע, משני הצדדים מדבר, מאחורה נית המצרים, מה יעשו עם ישראל? אין מה לעשות. מה יותר נכון שהצדיק, מנהיג עם ישראל, יעמוד ויתפלל על עם ישראל? שואל אור החיים הקדוש, מדוע הקדוש ברוך הוא פנה ואמר למשה רבנו, מה תצעק אליי? זה לא עת של צעקות עכשיו, זה פעולה אחרת. דבר אל בני ישראל וישאו. ולאן ניסו? מקדימה הים סוער, משני הצדדים מדבר עם חיות, מאחורנית המצרים. לאן בעצם הם אמורים לנסוע? השאלה הזאת שואל אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, פירוש מאוד מאוד עמוק ומעניין על השאלה הזאת. אומר אור החיים הקדוש, בכיוון שמידת הדין כתרגה מאוד על עם ישראל ואמרה, אלו ואלו עובדי עבודה זרה, לכן
התפילה של משה רבנו לא יכלה להמתיק את הדין, לא יכלה לבטל את הכתרוג ואת הטענה שהייתה כנגד עם ישראל. אומר אורחיים הקדוש, וזה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מה תצעק אליי, לא עת של תפילה, אתה לא יכול לבטל את מידת הדין. אז מה כן נעשה? דבר אל בני ישראל וישאו. מה הכוונה דבר אל בני ישראל וישאו? תגיד לעם ישראל שיפתחו בי, שלמרות שיש עליהם מידת הדין, ומקטרגת עליהם המידה, והם לא ראויים לניסים, שיסמכו עליי, שיש אצלי כזאת אהבה לעם ישראל, שאני עושה להם ניסים גם כשהם לא ראויים. ובזה שהם יפתחו בי, בביטחון כזה, הם מקיימים את מצוות ביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא. אומר אורחיים הקדוש, ואמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, דע, שאם יפתחו בי, יקיימו את המצווה של לפתוח בי ולהאמין בי, שאני עושה להם ניסים גם כשהם לא רואים, על ידי זה יהיה להם את הזכות של לבטל את מידת, את הכתרוג שהיה עליהם. מכאן אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. לא תמיד אנחנו רואים, לפעמים אנחנו גם עושים קצת שטויות, אנחנו נופלים, אנחנו טועים, אבל ברגע שאדם מתעורר בתשובה, אז ודאי שצריך להתעורר בתשובה. כשאדם טועה, וטעות זה לא חייב להיות רק בעבירות, גם מידות לא טובות, מחשבות לא טובות, לפעמים רצונות לא טובים, כל אחד עובר עליו מה שעובר עליו, בפרט עכשיו, בעקבות דמשיחה. בוודאי שאנחנו צריכים לחזור בתשובה, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו, שלא נגיע למקום הזה, שלא נטעה. אדם יש לו מידת הכעס, צריך הרבה להפציר ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה לא לכעוס. אבל אומר אורחיים הקדוש, אחרי שאנחנו עושים את התשובה, אחרי שאנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, בין אם הצלחנו בין אם לא הצלחנו, עצם העובדה שפנינו לקדוש ברוך הוא, עצם הפנייה, עכשיו אנחנו צריכים לעשות את המצווה השנייה, את השלב השני של מצוות התשובה. ומה היא? לפתוח בקדוש ברוך הוא, שהוא ודאי יעשה לנו ניסים ויסלח לנו על מה שצריך. ואם אנחנו במצוקה, גם אם אנחנו לא רואים, אם נאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, הוא בוודאי יעזור לנו. מדוע? זה החידוש הנפלא של אורחיים הקדוש. כשאדם בוטח בקדוש ברוך הוא שישמור עליו ויושיע אותו ממה שהוא צריך להושיע אותו, על ידי זה הוא מקיים מצווה מהתורה. איזה מצווה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה נקרא מצוות האמונה. לפתוח בקדוש ברוך הוא, על ידי זה מקיימים מצוות האמונה. בשעה שהאדם מקיים את המצווה הזאת, אומר אורחיים הקדוש, זה מבטל את כל הדינים ואת כל הכתרוגים עליו. זה חידוש נפלא מאוד של אורחיים הקדוש, עד איכן מגיעה מצוות האמונה. כי כל מצוותיך אמונה. כל מצווה פועלת ברוחניות את הפעולה שלה. אבל להאמין בקדוש ברוך הוא ולפתוח בו, שהוא לעולם לא יעזוב אותנו, זה יותר גדול מהכל. בזוהר הקדוש כתוב, מה תצעק אליי, אומר הזוהר הקדוש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, זה לא בי תלוי, בעתיקא תליא מילתא. והזוהר הזה, שאומר בעתיקא תליא מילתא, הרבה המפרשים דנים בזה, ומפרשים, מה הכוונה בעתיקא תליא מילתא? אומרים המפרשים, יסוד מאוד גדול. הכתרוג היה כל כך גדול על עם ישראל, שכדי להמתיק אותו היו צריכים לעלות למקום מאוד גבוה שנקרא עולם העתיקה. זה נקרא שורש הרחמים, ששם נמחלים כל ההבנות, ומשם מתמתקים כל הדינים, וכל הרחמים והחסדים על עם ישראל מושפעים מהמקום הגבוה הזה שנקרא עתיקה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, התפילה שלך לא תעזור כי בעתיקא תליא מילתא. צריך לעשות משהו אחר. פעולה יותר גבוהה, שתגיע למקום יותר גבוה אפילו מהתפילה שלך. וזה אנחנו לומדים מאורחיים הקדוש, את היסוד הזה, שמצוות האמונה והביטחון בקדוש ברוך הוא היא כל כך גבוהה שמגיעה עד לעולם הזה שנקרא עתיקא. ובעתיקא תליא מילתא אנחנו יכולים לשאול שם את כל הרחמים. לכן נלמד מזה, הרבה פעמים גם אנחנו עוברים את ים סוף. אנחנו מרגישים שמאחורינו מצרים, שני הצדדים, יש חיות טורפות, מקדימה ים סוער, ואנחנו נמצאים בדיוק במצב הזה. נפשית, רגשית, מחשבתית, כל מה שעובר עלינו, אנחנו נמצאים בתוך המציאות הזאת, בתוך המצב הזה. על פי דברי האורחיים הקדוש, למדנו יסוד מאוד גדול. בשעה שאדם מרגיש שהוא חסר עונים, הוא לא יכול להתמודד, אין לו מה לעשות, הוא לא יכול כבר לפעול פה שום פעולה. ברגע שהוא מאמין והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני בטוח ב-100% שאתה תציל אותי ואתה תושיע אותי. למה אתה תושיע אותי? כי אתה אבא שלי.
אבא לא מושיע את הבן שלו לפי תנאים. הילד לא צריך להתנהג היום יפה, אם הוא חס ושלום בצרה, אז כל אבא בעולם, כל אבא שפוי בעולם, יעשה הכל כדי להציל את הבן שלו. הוא לא יחשוב, רגע, הוא הביא לי ציון טוב היום מהמבחן, הוא דיבר יפה היום, הוא לא התחצף, הבן בצרה מושיעים אותו. אם אנחנו בני אדם מתנהגים כך, ואנחנו אומרים בתפילת שחרית, אבינו אב הרחמן, כמה קל וחומר וכל שכן, שהקדוש ברוך הוא מקיים את זה כלפינו, ואז אנחנו מגיעים בזה שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה אבא שלנו, אתה שומר עלינו ואתה מושיע אותנו, ואתה לא תיתן לי ליפול, בשום פנים ואופן אתה לא תיתן לי ליפול, מגיעים עד לעתיק התל ימילתה, עד למקום הגבוה והנורא הזה, שממתיק את כל הדינים וממשיך חכמים וחסדים חדשים, וזה היה הסוד של קריאת ים סוף. בשעה שעם ישראל הגיעו לים סוף, כתוב בפרשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר על בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, נכוחו תחנו על הים. הקדוש ברוך הוא אומר את נותן הוראות של התנועה ושל החנייה למשה רבנו, ומשה רבנו מנהיג את עם ישראל. כל המפרשים עומדים פה על מדקדקים במילה. כתוב, דבר על בני ישראל, וישובו ויחנו. למה כתוב את המילה וישובו? המילה וישובו הכוונה ששבו, עברו וחזרו. אומרים חז"ל, אמת, העם ישראל עבר דרך המקום שנקרא פי החירות, וכשהם עברו, הם עברו את פי החירות. אחרי שהם עברו את פי החירות, הקדוש ברוך הוא אמר להם, תחזרו בחזרה לפי החירות ותחנו שם. מה הסיבה? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה, הוליך אותם באופן כזאת שהם עברו את פי החירות וחזרו לחנות? רש"י אומר, כדי להטות את פרעה. בעל צפון זה הייתה עבודה זרה מאוד מאוד קשה של המצרים. ומובא בספר מגלי עמוקות ובעוד ספרים, מובא שבעל צפון גימטריה מרכבה טמאה. זה בדיוק אותה גימטריה. הקדוש ברוך הוא הטעה את פרעה. רש"י מביא, הקדוש ברוך הוא הטעה את פרעה. במה הוא הטעה אותו? פרעה שלח שליחים מטעמו שילכו עם עם ישראל. והשליחים חזרו והודיעו להם פרעה בדיוק מה שקורה עם עם ישראל. ברגע שהם חזרו לפי החירות, ששם הייתה עבודה של בעל צפון, פרעה, מה הבין פרעה? מכל העבודה של הזרה של מצרים שנפגעה והוקטה בשעת מכת בחורות, העבודה הזרה היחידה שלא הוקטה זה היה בעל צפון. אמר פרעה, הרי אני, קודם כל אני רואה, אומר פרעה, אני רואה שיש לה כוח מיוחד. הנה, הראיה, הקדוש ברוך הוא לא הרס את העבודה הזרה שבעל צפון. אולי הוא לא יכול, אולי הקדוש ברוך הוא לא יכול. עוד ראיה, אומר רש"י, שפרעה אמר, הנה הם עברו את זה. בעבודה הזרה, הכוח התאומה של העבודה הזרה יחזיר אותם בחזרה. אומרים חז"ל, כל זה היה מכוון כדי להטות את פרעה. על זה נאמר, מזגיג גויים לעבידם. עשה רושם אצל פרעה שהעבודה זרה שלו בעל צפון זה עבודה זרה עם עוצמה מאוד גדולה, וחזר, ולכן אמר, ואמר פרעה, לבני ישראל נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. מי סגר עליהם את המדבר? העבודה זרה. הנה, סוף כל סוף יש לי עבודה זרה שאני יכול לסמוך עליה. בעל צפון, אומר פרעה, יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. לכן פרעה יצא לרדוף אחרי עם ישראל, וכל זה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שכל זה כדי שיתייקר ויתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בניסים שהיו על ים סוף. זה הפירוש, הפירוש שאמרנו עכשיו, זה הפירוש על פי הפשט. זה הפירוש של מדרש רבה, רש"י כותב את זה, ועוד מפרשים מביאים את זה, שכל מה שכתוב, וישובו ויחנו, זה היה בשביל להטות את פרעה. יש פירוש קצת יותר לעומק, להתבונן בזה קצת יותר לעומק, הוא לא סותר את הפירוש הראשון, הוא רק מסביר את הפירוש הראשון ברובד יותר עמוק. העבודה זרה, כדי להבין את זה קצת, את הנקודה הזאת, צריך לדעת שהיום, ברוך השם, כמעט ואין עבודה זרה בעולם. יש עבודה זרה, אבל זה לא דבר מצוי ורווח. אבל כשהיה עבודה זרה בעולם, זה לא היה סתם איזה דמיון. באמת כן, אבל היה לזה כוח. לעבודה זרה היה כוחות. החז"ל אומרים שפרעה היה ראש העובדי זרה וראש המחשפים בכל הדורות. הוא היה כנגד, זה נקרא כנגד הכתר דקליפה. הם היו חכמים מאוד גדולים, פרעה והחרטומים וחכמיו היו חכמים מאוד גדולים להשתמש בכוחות של העבודה זרה. ויש מציאות של כוחות בעבודה זרה.
אמנם, בוודאי שהקדוש ברוך הוא מעל הכל ואין עוד מלבדו, וכשהוא רוצה להכניע מישהו לא יעזור לו כל העבודה זרה שבעולם, אבל באופן כללי יש כוח לעבודה זרה. בעל צפון זה היה העבודה זרה הכי קשה של המצרים. כתוב בחז"ל בכמה מקומות, במחילתא, במדרש, בתרגום יונתן בן עוזיאל, בתרגום הירושלמי, מובא מה זה פי החירות. המקום הזה שעם ישראל עבר אותו וחזר לחנות שמה, מה זה פי החירות? אומרים חז"ל, המקום הזה זה היה מעבר בין שני סלעים גדולים, שני סלעים עצומים. לא כתוב את גדולם, כתוב שהם היו גדולים מאוד, היו סלעים מרובעים, ואחד מהם היה בדמות איש וכנגדו היה בדמות אישה, והסלעים האלה בעצם הם נמצאים שם במצרים מבריאת העולם, ככה אומרים חז"ל. וכל כוחות התאומה של המצרים היו על ידי הסודות של שני הסלעים האלה. הם ידעו, המצרים ידעו להשתמש בכוחות, בסודות שיש בשני הסלעים האלה, כדי לסגור את כל העבדים של מצרים. לכן מה שכתוב, עבד לא ברח מעולם ממצרים, כי הוא היה, כשהיה בורח, היו נשמעים קולות של נביחות של כלבים, והוא היה מפחד וחוזר, זה הכלבים, זה הכוח של התאומה של העבודה זרה שבאה על צפון, ולכן אומרים חז"ל גם, היה חקוק על העבודה זרה הזאת דמות של כלב. זאת אומרת, היו את שני הסלעים, ליד שני הסלעים האלה הייתה עבודה זרה שהייתה דמות מיוחדת של בעל צפון, והיה חקוק עליה דמות הכלב, והמצרים למעשה סגרו את כל העבדים במצרים בכוח התאומה הזאת. לכן פרעה סבר שאת הכוח של העבודה זרה הזאת גם הקדוש ברוך הוא לא יכול לבטל אותה. מה העומק של הדבר ומה זה העניין של הכלב שהמצרים חשבו ש גם עם ישראל לא יוכל להיחלץ מזה? יש בזה סוד גדול מאוד. בכוחות העבודה זרה והתאומה יש אפשרות לפעול כזאת פעולה, לשלוט על ליבו של האדם. מי שזה תאומה נוראית, זה עבודה זרה, זה כישופים, אבל מה שהם פועלים, הם פועלים על ליבו של האדם. באיזה אופן הם פועלים על ליבו של האדם? זה נקרא שליטה מוחית, שליטה מוחית והרגשתית. הם נותנים לאדם הרגשה שהוא חייב להישאר בתוך התאומה של מצרים. לכן קליפת הכלב, אומר הזוהר הקדוש, זה קליפה, זה כוח תאומה מאוד מאוד קשה שנקרא כולו לב. וכולו לב, הכוונה שפועלים על לב האדם, ובתוך הלב של האדם משדרים לו, מקרינים קרינה נפשית, לא קרינה פיזית אלא קרינה נפשית, שהאדם חייב להיות בתוך המציאות הזאת. והקליפה הזאת היא נותנת להרגשה לאדם שבלי הנוחות הזאת, בלי התאומה הזאת, בלי התאוות האלה, בלי הסוג הזה של העבודה זרה, אין חיים. לכן עבד שהיה מגיע לברוח ממצרים, הוא היה יכול לצאת ממצרים, אבל מה הוא הרגיש? מה התאומה הזאת עשתה, נתנה לו הרגשה? תברח, אבל לאן אתה בורח? אין חיות מחוץ למצרים. רק בתוך התאוות האלה, בתוך העבודה זרה הזאת, פה זה עיקר החיות. ולכן אף אחד לא יכול לברוח ממצרים, כי גם אם היו רוצים לברוח ומגיעים לגבול, היו מרגישים שאין להם שום חיות. ואומרים חז"ל שהעבודה זרה הזאת היא פועלת הן מצד ההקרנה של לרגשות מאוד חזקים שקושרים את האדם, והן מצד התאווה הידועה. כי היה שמה, אומרת, כתוב בתרגום הירושלמי, שזה גם תרגום של חז"ל, כתוב שהיה שמה מקום מאוד מאוד של פריצות באזור הזה של הבעל צפון, כי זה הבא תליה, זה קשור זה בזה. התאווה הידועה, עומק התאווה הידועה ועבודה זרה, תמיד זה הולך ביחד, זה פועל ביחד. ואז כשהעבד היה מגיע לשם, מה זה הנביחות הכלבים שהוא היה שומע? הוא היה שומע בתוך הלב שלו, אין לי לאן לברוח, כי מחוץ למצרים, חוץ מהמקום הטמא הזה, אין שום חיות. אני הולך למות, אני אגיע למדבר, אבל אין לי טעם לחיות, כי לא יהיה לי שום הנאה, שום ריגוש, שום חוויה, שום איזה תענוג. פה זה כל התענוגים. זה נקרא קליפת הכלב והעבודה זרה של בעל צפון. ופרעה שהיה חכם מאוד גדול בדבר הזה, הוא בעצם קשר את כל העבדים במצרים על ידי הבחינה הזאת. זה היה הקשירה של העבדים במצרים. פרעה
לא האמין שיש כוח יותר חזק מהדבר הזה. מתאהבות, ממידות רעות, מהתענוגים של העבודה זרה, מזה אי אפשר להשתחרר בשום פנים ואופן. אומרים חז"ל, באמת זה כוח גדול מאוד. זה באמת קושר את האדם. לכן, כדי לחלץ את עם ישראל מזה, כתוב במכת בכורות שהתחיל, שאז התחילה בעצם ההשתחררות משם, מה כתוב? ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. קדוש ברוך הוא בעצמו, גילוי שכינה בתוך מצרים, כדי לבטל את קליפת הכלב בלבבות עם ישראל. לכן, משה רבנו אומר לפרו, בשיחה האחרונה שהייתה לפניהם, לפני מכת בכורות, מה אומר משה רבנו לפרו? והקדוש ברוך הוא יכה אתכם, ואתם תקבלו מכה נוראה מאוד, וכל ארץ מצרים תתהפך, וגם לא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל. לכאורה, על פי הפירוש, על פי הפשט, זה מאוד קשה. עם כל הניסים הגדולים שהיה בליל יציאת מצרים, מכת בכורות, וכל ההתגלויות הנוראיות, זה מה שחשוב לנו, שגם כלב לא נבח על עם ישראל, ולא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל. אלא, העומק של הדבר זה, שמשה רבנו אמר לפרעה, תדע לך פרעה, גם הקליפה שאתה אוחז בה, וקשרת פה עבדים כל כך הרבה שנים, תדע לך גם היא תתבטל בלילה הזה. כשראה פרעה, אחרי מכת בכורות, כשראה פרעה שבעל צפון לא נפגע, והקליפת הכלב, עדיין הכלב מצויר על העבודה זרה הזאת, והסלעים בעינם עומדים, אמר פרעה, הצלחתם במשהו, אבל הנה, אתם לא יכולים לבטל את זה. את כוח התאווה, את כוח המידות, אתם לא יכולים לבטל, וזה היה עומק ההטעיה של פרעה, וזה מה שנרמז, וישוב ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון. זה היה פה, זה העומק של ההטעיה שפרעה סבר, עם ישראל לא יכולים להיחלץ מהתרבות, מהתאוות, מהקלקול של השחיתות של מצרים. זה הפירוש של חז"ל על הפסוק הזה. אבל התורה היא נצחית, והתורה מתקיימת בכל דור ובכל אדם. גם לנו יש בעצם את הניסיון הזה. כי לכל אחד מאיתנו יש את משה, ויש את פרעה, והצד הימיני של המוח זה הצדיק האמת, זה משה, זה רבנו, בצד השני זה הסמך מהם, זה פרעה, וכל אחד מדבר בתוכנו. זה הכוחות הפנימיים, כוחות הנפש הפנימיים של האדם. משה רבנו אומר לנו, הצדיק האמת אומר לנו, אתה יכול להיחלץ מכל התאוות, מכל המידות. פרעה צועק בתוכנו, לא יעזור לך שום דבר. גם אם אתה תימנע מהתאוות, אין לך חיות, כי אין חיים בלי התאוות. זה ההשקפה של העבודה זרה. בלי תאוות, בלי עומק שחיתות העולם הזה, אין בעצם חיות. אז תצא מזה. אז לאן תצא? תצא לשום דבר, אתה תצא למדבר. אתה, לא יהיה לך חיות, לא יהיה לך שום חוויה, שום תענוג, שום כיף, שום שמחה בחיים לא יהיה לך. וזה הטענה של פרעה. ואילו לא היה בתוכנו, ולא היה את הכוח של הצדיק שצועק בתוכנו, יש חיים גם מחוץ למצרים, מהמיצרים של היצר הרע. ועד רבה, בוודאי, שכשאדם יוצא ממצרים, אדם זוכה לגילוי שכינה, והחיות של הקדושה, של התורה, של התפילה, של לעשות מצוות, זה פי אין סוף מכל התאוות של מצרים. רק את זה לא רואים. את זה שעוברים בין שני הסלעים האלה, בין מעל צפון, שהיצר רע, קליפת הכלב משדרת לנו לתוך הלב, כולו לב משדרת לנו לתוך הלב, אתה לא יכול לחיות בלי תאוות, מאוד קשה לראות את אור השכינה מאחורי המסך, מאחורי הפרגוד, מאוד קשה לנו לראות. לכן, הקדוש ברוך הוא יודע את הקושי שלנו, לכן הוא שלח לנו את הצדיקים הגדולים, מהאבות הקדושים, משה רבנו, עד רבנו ותלמידי רבנו ושאר הצדיקים, כדי להאיר בתוכנו את אור השכינה. מה זה להאיר את אור השכינה? זה שנרגיש בלב שיש חיות נפלאה מאוד, פי אין סוף של שמחה, עושר ותענוג מהחיות של הקליפה. זה החיות של הקדושה. אבל על כל אחד מאיתנו יש זמנים שאנחנו נמצאים בסדר. לכל אחד מאיתנו יש זמנים שיש הסתרה. יש לנו הסתרה מהחיות של השכינה. החיות של השכינה זה האור האלוקי בתוך הלב, זה השמחה, התענוג, העושר, החוויה שאנחנו מרגישים בקרבת השם, בלימוד תורה, בהתבודדות, בקיום המצוות. יש זמנים שזה מסתתר מאיתנו. בזמנים שזה מסתתר מאיתנו, שם צריך התחזקות מאוד גדולה.
מה ההתחזקות? כי אז הקליפה מתחילה לצעוק. הפרעו בתוכנו מתחיל לצעוק, הוא אומר, הוא לא יכול להיחלץ, כי באמת הקליפה, התאומה מאמינה שאי אפשר, אין חיים אחרים, הם לא מכירים, אז הם, באמת הם חושבים שאין חיים אחרים. אז אנחנו צריכים לדעת שבכוח ההתקשרות שלנו עם הצדיקים האמיתיים, כמו מה שרבנו לימד אותנו, הרינו מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים, ובפרט עם רבנו, ההתקשרות עם הצדיק, המחשבה על הצדיק, לימוד התורה, קיום העצות של הצדיק, להדליק נר לצדיק, כל זה פועל, באיזה בחינה הוא פועל? הוא מאיר בתוכנו את אור הנשמה האלוקית. הוא מאיר בתוכנו את התקווה ואת האמונה, כן, אני כן יכול לברוח ממצרים, אני כן יכול להיחלץ מבעל צפון, מקליפת הכלב, אפילו שאני מרגיש את החוויה הזאת ואת ההרגשה הזאת וכזאת עוצמה בתוך הלב של העולם הזה, של התאוות, של הצלחות העולם הזה, ממון ותאווה ידועה וכבוד וגאווה, אבל באמת נזכור תמיד, מאחורי המסך יש חיות אלוקית שזה פי אין סוף יותר עושר, יותר שמחה מהחיות של הקליפה. המלחמה הגדולה זה שאנחנו מתחזקים להאמין שיש כזה דבר. בסוף הפרשה מובא המלחמה הראשונה שעם ישראל נלחם אחרי שהם עברו את ים סוף. מובא, ויבוא עמלק ולחם עם ישראל ברפידים. ויאמר משה לישוע, בחר לנו אנשים וצא לכם בעמלק מחר, אנוכי ניצב על ראש הגבעה, מטה אלוהים בידי. המלחמה, התורה מספרת לנו על המלחמה הראשונה. מדוע היא מדגישה את זה? כי המלאק זה האויב הנצחי של עם ישראל. עד ביאת משיח תתקנו, עד שיתקיים מחו המחד זכר המלאק. ועוד אומרת הפרשה בסוף, קדוש ברוך הוא אומר, מלחמה לשם במלאק מדור דור. האויב של עם ישראל, אין ברוחניות, אין בגשמיות, שורש כל כוחות הרוע והתאומה בעולם, זה קליפת המלאק, זה הכוח של המלאק. כיצד זה מתבטא אצלנו, הכוח של המלאק? אפשר להסתכל על זה בהרבה בחינות, מכיוון שהמלאק הוא כוח כללי. מכיוון שהמלאק זה כוח כללי של התאומה, אנחנו יכולים להסתכל על הכוח שלו בהרבה בחינות. אנחנו רואים אמן נלחם עם מרדכי, התמודדות אמן עם מרדכי, שאול עם אגג, ועוד, עוד לכל אורך הדורות, עד שיבוא משיח צדקנו, למעשה הכוח שנקרא המלאק נלחם איתנו. גם הנאצים ימח שמם וזכרם, זה היה הכוח של המלאק, וכן הלאה. אחת הבחינות שיש כוח להמלאק כנגדנו, כתוב בספרים הקדושים, זה בא מצד הגאווה. פירוש הדבר, כשאדם מתגאה ואומר כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, בזה אנחנו מגבירים את כוח המלאק להתגבר ולהילחם כנגדנו. וממילא מידה טובה מרובה. כאשר אדם זוכה למידת הענבה, על ידי זה הוא זוכה לבטל את קליפת המלאק, את כל כוח התאומה של המלאק. כי נזכור כלל גדול מאוד, כל האחיזה של המלאק בעם ישראל, אין בכלל ואין בפרט, הכל זה בא מכוח הגאווה. ברגע שאדם זוכה למידת הענבה, הוא מבטל את כל האחיזה של המלאק בתוכו. איך אנחנו זוכים למידת הענבה? יש הרבה עצות, אבל הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו לפני פטירתו, אם אתם תקבלו עצה הלכה למעשה איך לבטל את הגאווה, תדעו שזה לא העצה האמיתית. עד שתגיעו לאותו צדיק שיגיד לכם, אין עצה ואין תבונה, אלא לבקש מהקדוש ברוך הוא. לכן התורה אומרת לנו, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. המלחמה במידת הגאווה בתוכנו, זה מלחמה של הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו צריכים לעשות? כל יום לבקש על מידת הענבה. לבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יציל אותנו מהגאווה. כיוון שכוח הגאווה בתוך האדם הוא כל כך גדול, והוא כל כך מבלבל ומטעה, עד שאנחנו אפילו לא שמים לב שאנחנו מתגאים. לכן אין לנו עצה, אלא קודם כל, יסוד של הכל, זה לבקש כל יום לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להיות בענבה, תעזור לי להכיר בזה שהכל זה ממך. וגם אם הצלחתי, אתה הצלחת בידי, זה לא ההצלחה שלי. אז היסוד הזה, זה היסוד הראשון במלחמה בגאווה. היסוד השני, ההצעה השנייה, שהיא קשורה לזה, אבל היא מוסיפה על זה, זה להרבות ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה. תודה על כל מה שהוא נותן לנו. בפרט כשאדם מצליח באיזשהו דבר, בין ברוחניות, בין בגשמיות, בכל דבר. כשאדם מצליח, תמיד צריך לדעת כלל גדול. לפתח התת רובץ, לפתח ההצלחה, היצרה של הגאווה רובץ. הוא מחכה להצלחה שלנו. ברגע שאדם מצליח, מיד הוא נכנס בתוך האדם. ומה הוא עושה בתוכנו? הוא מתחיל, נכנס לתוך המחשבות והרגשות הלב שלנו, והוא משדר לנו, תראה, אשרי הדור שאתה חי בו. אם אתה לא היית עושה, אם לולא אתה,
הדור הזה לא יכול להתקיים. לכן, מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? כל פעם שאנחנו מצליחים במשהו, מיד להגיד לקדוש ברוך הוא, תודה. אתה הצלחת, לא אני הצלחתי. אז זה אמר השפת אמת, חידוש מאוד יפה. אומר, כתוב בפרקי אבות, כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אומר השפת אמת, זה משנה בפרקי אבות. אומר השפת אמת, תחילת המשנה אני מבין, כל מי שרודף אחרי כבוד, בעל גאווה, ראוי שהכבוד יברח ממנו. אבל אומר, סוף כל סוף יש איש אמת שבורח מהכבוד. למה הכבוד רודף אחריו? מהמסכן, סוף כל סוף בן אדם אמיתי לא רוצה כבוד. מדוע נגזר עליו שהכבוד ירדוף אחריו? אז אומר השפת אמת, תירוץ נפלא. הכבוד רוצה לחזור למעלה, לשורשו. מה זה שורשו? מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. מה הכוונה שהכבוד זה של הקדוש ברוך הוא ומלך הכבוד? הכוונה שכל הכבוד שנותנים פה בעולם הזה זה כבוד של השם. למה? כי אתה נותן כבוד לבן אדם על איזשהו דבר טוב שהוא עשה, על הצלחה, על כישרון. צריך לזכור, מי בעל הכישרונות? מי נתן לאותו אדם את הכישרון? מי הצליח בידי אותו אדם את המעשה? הקדוש ברוך הוא. אז לכן צריך לכבד את הקדוש ברוך הוא, להעלות את הכבוד לשורשו. בוודאי שצריך להתייחס אחד לשני בדרך ארץ ובכבוד. זה ממידות הדרך ארץ. אבל עדיין תמיד לזכור ששורש ההצלחות ושורש הכישרונות ושורש המעלות זה הקדוש ברוך הוא נותן לאדם. לכן אומר השפת אמת שיש אדם שבורח באמת מהכבוד, הכבוד ירדוף אחריו. למה ירדוף אחריו? הכבוד ישיג אותו, כי הכבוד יותר מהיר מבן אדם. ואז יתחילו לכבד את הבן אדם הזה. אבל הוא בורח מהכבוד. אז מה הוא יגיד? אותו אדם שבורח מהכבוד, מה הוא יגיד? מה אתם מכבדים אותי? זה הכל סייעת הדשמיה, זה הכל של הקדוש ברוך הוא. בזה שהוא עושה את זה, אומר את זה, הוא מחזיר את הקדוש ברוך הוא, את הכבוד לשורשו. הוא מעלה את הכבוד בחזרה למלך הכבוד. השם הוא מלך הכבוד. ולכן, אומר השפת אמת, לכן הכבוד רודף על חרי מי שבורח ממנו. וזה דבר נפלא, יסוד נפלא מאוד. תמיד להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא. גם לפעמים נגזר על אדם, באמת שיכבדו אותו, בסדר. לא להריב עם אנשים, לא להרביץ להם בגלל שהם מכבדים אותנו. רק להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, הם בטעות מכבדים אותי, זה הכל שלך. אתה הצלחת את ההצלחה הזאת. אם אתה לא היית נותן לי סייעתא דשמיא, ודאי שלא הייתי מצליח. זכיתי להיות חכם באיזה נושא, כישרוני באיזה דבר. זה חוכמה שלי, זה כישרון שלי, אתה השפעת לי את זה. ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא על ההשפעה הזאת. על ידי זה אנחנו מחזירים את הכבוד לשורשו, מעלים את מידת הגאווה להשם גאות לבש. זה הקדוש ברוך הוא מתלבש בלבושי הגאות, אנחנו צריכים להעלות את זה בחזרה אליו. כתוב בספרים הקדושים שזה יסוד כל היסודות של ביטול קליפת המלך.